שלום לך. אם אתה שכיר, הסרטון הזה עשוי להיות שווה לך הרבה מאוד כסף. וכדאי שתקדיש כמה רגעים כדי לצפות בו עד הסוף. לי קוראים ליאור ברק, ואני רוצה לתת לך עכשיו כלי פרקטי, שהוא רק טעימה ראשונה מקורס חדש שבו אלמד דברים שכל אחד חייב לדעת. בכל חודש, כשמגיע תלוש השכר שלך, אתה מפריש ככל הנראה 5.5% לקרן הפנסיה. אבל מה שלא אמרו לך, זה שאתה יכול להפריש עד 7%, וזה תלוי אך ורק בך, ולא במעסיק שלך. עכשיו שים לב, הצעד הקטן של להרים טלפון לסוכן הפנסיה ולהגדיל את ההפרשות החודשיות שלך ל-7%, הצעד הזה עשוי להגיע לך בפנסיה ל-130 אלף שקלים ויותר. אם אתה לא רוצה למצוא את עצמך מקבל בפנסיה שליש ממה שאתה מקבל היום, כן, שליש, שמעת אותי נכון, אני מציע לך לקבל כלים פרקטיים נוספים וחשובים, שיוכלו להגדיל לך את החיסכון הכי חשוב בחיים שלך. בוא ויצטרף אליי ונצא ביחד ממעגל הבורות. במכללת פסגות, המכללה הגדולה והמנוסה ביותר בישראל בתחומי שוק ההון והנדל"ן, פיתחנו קורס במיוחד בשבילך. חלון ההזדמנויות שלך להשפיע על עתידך הפיננסי הולך ונסגר. עכשיו זה הזמן לעשות את הצעד הראשון.